בנזקי המגפה הכלכלית אפשר למנות גם עלייה מובהקת ומשמעותית בהיקף הגנבות. אלה לא רק מוצרי מזון, פירות וירקות, יש גם הורים שגונבים ממוצצים עד עגלות תינוק. הכתבה שלי אברמוביץ'. אנשים מכניסים קוטג', אנשים מכניסים גבינה לבנה, אנשים לוקחים לחמניות. מי שבא ולוקח קוטג' או לוקח גבינה לבנה, אז הוא רעב, או שיש לו רעבים בבית. התופעה העצובה הזאת ניכרת ומתעצמת בחודשים האחרונים ברוב רשתות השיווק, הפארם, המקולות, אם זה בדרום, בצפון או במרכז הארץ, עלייה בגנבות. ברשתות מכנים אותם הגנבים החדשים, אלה שאין להם כסף מאז הקורונה. תמיד היו גנבות ותמיד היו גנבות, אבל בחצי שנה האחרונה אפשר לשים לב שיש יותר גנבות. אנשים לוקחים אוכל, אנשים רעבים, אנשים מכניסים לתיק זוג מעדנים ועל זוג נוסף משלמים. השנה זה באמת הייתה שנה של מכת גנבות עצומה. צעירים, מבוגרים, אמהות, ילדות, שאנחנו תופסים אותם באותו רגע בעת הגנבה. כאן אפשר לראות את האישה הזו לוקחת בננה לתוך הכיס. את הגבר הזה מכניס משחת שיניים לכיס. פה אפשר לראות איך האישה ממלאת את העגלה שלה, אבל המעבירה בקופה רק חלק מהמוצרים. אבל המוצר הנגנב ביותר הוא כמובן תרכובת מזון לתינוקות. מישהו נכנס לסניף שלנו בחולון, לקח סימילק והתחיל לרוץ פשוט. גם ברשת למוצרי התינוקות רואים יותר ויותר הורים צעירים שגונבים, וגם כאן מייחסים את זה למחסור או דוחק שהביאה המגפה הכלכלית. הרבה אנשים שמים את הצעצועים בקבוקים בתוך העגלה של התינוק ויוצאים עם העגלה של התינוק שהם באו מהבית. תופעה מאוד ידועה ומוכרת, אבל עכשיו בתקופת הקורונה זה נהיה באופן מאוד דרמטי. יש תופעה נוספת של גניבת עגלות פיזיות, עגלות של תינוק חדשה, אנשים יוצאים מהעגלה החוצה, אומרים אנחנו הולכים לדוק באוטו והולכים מהעגלה. במקולת של אריק בתל אביב, הוא מזהה שמי שגונב פשוט רעב. אתה רואה אותו עם עיניים מושפלות. יש את אלה שבאים ומשלמים על חלק מהדברים שהם לקחו, ואתה רואה את הבושה בעיניים, מילקי, זה מותרות. כן. אנשים לוקחים ממש את המינימום, אנשים גונבים גיל, העלות של גיל זה שקל וחצי. אנשים גונבים גיל, זאת אומרת, אין לבן אדם שקל וחצי לשלם לי. כשהילד אומר לי, אבא, אני רעב, אני רוצה לאכול. ואני שולח אותו לבקש שתי פרוסות לחם מהשכנה, או דברים כאלה קטנים. זה דבר שמשגע אותי. היום מנוח. יהודה, שם בדוי, הסכים לספר לנו מה הוביל אותו, פשוטו כמשמעו, עד פת לחם. צערי, מצאתי את עצמי הולך לסופר, ולוקח דברים בלי לשלם, לוקח לחם, לוקח בשר. הגענו למצב שלא היה בבית, לא נהיה טואלט. כלום. לא היה לנו כלום בבית. אפילו אם היינו רוצים להכין קפה, לא היה לנו קפה. לפני הקורונה, אשתו עבדה תקופה קצרה, לכן היא לא זכאית לדמי חל"ת. הוא חולה, מקבל קצבת נחות, אבל החובות הפכו, הכיס התרוקן. בשבוע שעבר ניתקו להם את החשמל, אבל לא רק קר בבית, גם המקרר ריק. יש לי סוכרת, יש לי לחץ דם גבוה, יש לי מחלת קרון. אני לא יכול לעשות לעצמי לקנות תרופות בחודשים האחרונים. והמצב שלי הולך ומדרדר ומדרדר ומדרדר, ופתאום, את יודעת מה? לקחתי את שתי הבנים שיוכלו גבינה בסופר, כי לא היה לי כסף, ממש בטעימות. כדאי להדגיש שבמקרים רבים לא מדובר באנשים שהיו קרובים לקו העוני. ברשת עירונית יקרה יחסית, מדווחים לנו שהם רואים למשל סטודנטים, בעלי מקצועות חופשיים ולקוחות עבר שמצטרפים למעגל. אנשים היו רגילים לצרוך מוצר מסוים, אפילו למשל שפתון. ועכשיו קורונה, ואין כסף, או לא עובדים, והאישה עדיין רוצה את אותו שפתון. זה הסבא שלקח סימילק. בן אדם מאוד מבוגר. מאוד מבוגר. זה שהוא הלך אוטומטית לסימילק ולחיתולים, זה כאילו... וזה נראה מצורך, זה לא נראה, אתה יודע. רק מצורך. עולה למצב שאתה מבקש מבן אדם פה 5 שקל, או פה 7 שקל. אנשים כבר לא עונים לי לטלפונים, סננים אותי. כשאני אבקש כל הזמן כסף, אין לי איך להשיג כסף. גם בעמותת חסדי נעמי מזהים את העלייה העצומה בגנבות. הם מציעים סיוע בהגנה משפטית עבור כל מי שיתפס בגין גנבת מזון, וגם יקצו תקציב מסוים לשיפוי סופר או מקולת במקרים מסוימים שבהם יתפסו קשישים מעל גיל 70 בגנבה. אבל זה סיוע נקודתי, ולא תחליף לטיפול כולל ועמוק בנזקי המגפה הכלכלית.